רב נועם אמיר, פרשננו הצבאי, בוקר טוב. בוקר טוב. נועם, בוא ברשותך נחזור למתקפה בתימן. עד כמה יש שם אפקט אסטרטגי שמשפיע עלינו גם כעת? עד כמה באמת המתקפה הזאת אולי תרתיע ותמנע מתקפות נוספות כלפי ישראל? תראי, זו שאלה מצוינת. בחיל האוויר יש זכיחות שזהו, ניצחנו את המשוואה, ניצחנו את המזרח התיכון, והמתקפה הזאת היא הגיים צ'יינג'ינג. אני מוריד קצת את העסק לפרופורציות נכונות. מה זה אומר נכון, זכיחות, יש... נועם? על סמך מה אתה אומר זכיחות, את זה? זכיחות, זכיחות. על סמך... על סמך שיחות עם אנשי חיל האוויר. כאילו בטוחים שם שפגענו להם פגיעה כזו שתיקח אותם חודשים עד שהם יוכלו לקבל משלוחי נשק חדשים, והלהבות בתימן מעדדים עד לאחרון החותים. אני לא הייתי ממהר להתקלח במקלחת הזכוכה הזו. אני אגיד לכם כזה דבר, החות'ים מאוד עקשניים, גם האיראנים, הם כבר הוכיחו לנו הרבה יותר מפעם אחת, נכון. שלמרות ההצלחות הגדולות שלנו בסיכולים, עדיין יש להם נחישות להמשיך ולהעביר אמל"ח. במהלך המלחמה הם מחמשים את נסראללה בלי סוף, אנחנו לא מצליחים לסכל את זה. את השמדת שני העגורנים שראינו אתמול בתיעודים שחיל האוויר הפיץ, ישקמו מהר מאוד, הרבה יותר מהר ממה שחושבים בחיל האוויר. זה לא ייקח חודשים עד שהמטוס האיראני הראשון ינחת בתימן ויעביר חזרה משלוחי נשק חדשים. וכן, הסיפור של הנפט הוא דרמטי, אבל הוא לא game changing, כי הוא לא האירוע האחרון במסמר הזה שנקרא הכסף שנכנס לחות'ים. ולכן אני לא הייתי ממהר עכשיו להכריז שתם עידן הקרב שלנו מול תימן. הרבה יותר מהר ממה שבחיל האוויר חושבים, התימנים יחזרו לאתגר אותנו ולתקוף אותנו, וגם ברגעים אלה הכוננות בישראל גבוהה מאוד, כי יש להם יכולות מאוד מאוד טובות ומשמעותיות, ואני לא ממהר לשים חותם על הדבר הזה. מה שכן... אז כאן אני רוצה להתעכב איתך, אוקיי, תשלים את המשפט, ואני רוצה אחרי זה לחזור ליכולות החות'יות. תמשיך, תמשיך. מה שכן, האיראנים מסתכלים על הדבר הזה בצורה אחרת לגמרי, בגלל דבר אחד, התמיכה של האמריקאים בתקיפה הזו. איראן מסתכלת על ישראל לא בגלל היכולות האוויריות שלה והטיסות שלה והפצצות שלה והמטוסים שלה והתקיפות שלה. איראן מסתכלת על ישראל רק מנקודת מבט אחת, מערכת היחסים שלנו עם האמריקאים, וכשהאמריקאים באים ומציגים בדוברות שלהם את הפגישה של מפקד פיקוד המרכז האמריקאי כאן, שמאשר בעצם את התוכניות כמו שפרסמנו אתמול במהדורה, ורואים את ישראל תוקפת והאמריקאים לא פוצים פה, זה מה שמדאיג את איראן. זה הדבר שהכי הכי מפחיד אותם, המערכת יחסים שלנו עם האמריקאים, וכל פעם שביידן קרסם במערכת יחסים הזו, זה שיחק לרעתנו, וזה שיחק לטובתם. אני לא יודע מה זה אומר לגבי הפרישה שלו ומה, איך הוא יתנהג מחר בבוקר, אבל אני מאוד מאוד מקווה שהתם עידן הכרסום הזה של האמריקאים, שהם יהיו עכשיו עסוקים באמת בבחירות שלהם, כי יש להם מתמודדת חדשה, כשמי שמקבל את ההחלטות הוא כבר לא פקטור בבחירות, זה אירוע מז'ורי, כן. שישפיע רבות מאוד על המלחמה פה. אז דיברנו על יכולות שהזכרת שעדיין יש בידי החות'ים, ובין הסתם האירוע של יום שישי לפנות בוקר זכור לנו, מחדל אומנם קטן אבל גדול מה שנקרא. נסה להסביר לנו איזה אופק לתגובות עלול להיות או צהל נערך אליו בהיבט של היכולות שלפי הבנתך יש לחות'ים. אז תראה, כבר כשאישרו את התוכנית תקיפה הזאת, את מבצע יד ארוכה, היה ברור שהולכים פה לאירוע שהוא גדול ושהוא יכול להתקבל בצורה מאוד לא טובה בצד השני. זה יכול להביא תגובות, כמובן, קודם כל של החות'ים, תגובות של האיראנים, תגובות של נסראללה. לקחו בעצם את כל מנעד היכולות האפשרויות של התגובות והכינו בנק מטרות לכל אפשרות שתיקרה בדרכנו. הערכה כרגע היא שמי שינסה להגיב בעיקר, כי האיראנים שותקים, אפילו מתנערים משיגור הכתב"ם הזה לתל אביב, נסראללה בכלל לא מדבר על זה, ולכן הערכה כרגע היא שהחות'ים הם אלו שיהיו עסוקים בעיקר בנושא התגובה. מה היכולות שלהם? תראה, יש להם יכולות שיגור של טילים בליסטיים, של עוד כתב"מים כאלה. הם יכולים לתכנן תקיפה יפה וטובה שיכולה להניב עוד מאותו הדבר, כלומר עוד מה שראינו ביום שישי האחרון בתל אביב. אבל כשהמערכת דרוכה, שי וטל, ופה אני אומר את זה בצורה נחרצת, כשהמערכת שלנו דרוכה, כשהמודיעין שלנו מכוון לחות'ים ב-100%,
כשחיל האוויר מעלה עוד ועוד מטוסים, אנחנו רואים שיש הזקות עכשיו בצפון, כן, נכון. למג'דל שמס, אז כשהמערכת דרוכה ומחודדת, לא אמור לקרות מה שקרה כאן ביום שישי. ולכן ישראל אמורה להיות ערוכה ומוכנה לבלום מתקפה כזו, כמו שהחץ אתמול הפיל את הטיל בדרך לכאן, טיל בליסטי, גם אם יהיו במספרים גדולים יותר, אנחנו אמורים להתמודד עם האירוע הזה. הסיפור כאן זה המודיעין. כמה אנחנו נביא מודיעין לפני המתקפה, ככל שיהיה לנו מודיעין יותר מדויק, יהיה לנו יותר קל להיערך לזה ויהיה לנו יותר קל לבלום את זה. אגב, האם החולשה המסוימת האמריקאית עכשיו, ואולי תקופת ביניים הזאת שאנחנו נכנסים אליה, יכולה לייצר סיטואציה שבה ישראל תגיד, אתם יודעים מה? אולי זה זמן טוב למתקפת מנע, שתטרוף את הקלפים ותערבב את כל הסיטואציה האסטרטגית, ותביך גם את האיראנים וגם את החיזבאללה. אז אני חושב שזה מה שאמרו בשבוע שעבר. נתניהו אמר את זה לאמריקאים, ומשם בעצם יצאת המתקפה על החותים. כי זה בדיוק הסיפור. הרי מי שבעצם היה אמור לטפל בפרחחים הללו זה האמריקאים. הקואליציה שהאמריקאים בנו, כשהם התחילה המלחמה כאן, באה ארצות הברית לישראל ואמרה, אתם תתעסקו בעזה, אנחנו נרתיע את איראן ולבנון, והחותים עלינו. בנו כאן איזושהי קואליציה, ששוב, צריך להגיד רגע אחד, הפגיעה של החותים בנתיבי השייט היא הרבה יותר פוגעת כרגע בארצות הברית באמת. ובשאר העולם החופשי מאשר בנו. ועל זה בעצם התעכבה הקואליציה. עכשיו תראו, הם יכולים לבוא ולקשור את החיבור הזה של ישראל בארצות הברית ולהגיד, אנחנו לא נפגע בתל אביב, אנחנו נפגע בספינות סוחר. אני חושב שהאירוע הזה של ביידן הוא אירוע סופר דרמטי למלחמה כאן. אין ספק. להערכתי הוא ישפיע עלינו בצורה מאוד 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 טובה. זה ישחרר את הקשרים ואת הכבלים, כן, זה ישחרר את הקשרים ואת הכבלים ששמו עלינו, כי האמריקאים היו מאוד עסוקים באיך זה ייראה בארצות הברית התמיכה שלהם בישראל. כרגע יש להם אפשרות לעשות בעצם הפרד ומשול. ביידן יתמוך במלחמה, כי הוא לא רלוונטי יותר לבחירות הללו, ומי שלא יחליף אותו, קאמלה האריס או מישהו אחר שילך לשם, יכול להגיד לאמריקאים מה שהם רוצים, תעצרו את המלחמה, תחזירו את החטופים, נעצור את הנשקים, אבל בפועל מי שחותם כרגע על הצ'ק זה הנשיא, שכרגע לא רלוונטי לבחירות, וזה משהו שאפשר להשתמש תמש בו. מעניין. לנתניהו יש משימה לאומית באמת רמת על לטפל בביקור הזה בארצות הברית. מעניין. שאתמול בלילה מקבל אקסטרה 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 של משמעות. כן. נועם אמיר, אוקיי. פרשננו הצבאית, תודה, תודה, בהחלט. גם לך צפויים שבועות מאוד מאוד מעניינים לכולנו מן הסתם. כן. תודה, נועם. בוקר טוב.